כבוד הרב, כבוד הרב. קהל יקר, אתם יכולים לעמוד גם פה. בחופה כזאת לא ראיתם בחיים וגם לא תראו בחיים, כי החופה הזאת נכתבה לאירוע הזה על ידי שלושתנו, והיא מיוחדת וייחודית. אז כדאי לכם להקשיב לו כל מילה, לא כמו שאתם רגילים לפעמים במקומות אחרים. ומכיוון שאנחנו באנו לשמוח, אז בואו נתחיל בניגון שאתם בטח מכירים. ניי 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 על הכיפק. וזאת רק ההתחלה, דריה. יצאתי אל משוש חתן וכלה וראיתי כי הם שוזרים תקווה עדינה עד מאוד, וראיתי כי הם השוזרים תקווה אמיתית, וכך ביקשתי בחשאי. יוצר האדם, עשה שיהיה בניינם בניין עדי עד. כך כתבה המשוררת זלדה. ערב טוב לכם, הורים, משפחה וחברים וקהילת חתונה יקרה. אני דובי אביגור, אני עורך את הטקס. ישבנו והכנו ואני עורך את הטקס שהכנו. הערב יום חמישי י' בניסן, תשע"א, 14 באפריל 2011, חודש האביב. אביב זה גם צעיר. אביב המילה היא צעיר, אביב זה גם המילה של החיטה הירוקה, וזה חודש נהדר להתחיל דברים ולהתחיל אותם בטוב. יום חג הוא לנו חג הקמת משפחתם של דריה סולד ואלכס נבלסקי. הערב אנו עדים לעלייתו ובניית בית אהבתם של דריה ואלכס. הם מסיימים תקופת חיי רווקות ומתחילים תקופת חיי עושר משותפים ובונים זוגיות מבראשית. אנו קהילת החתונה, משפחה וחברים, התכנסנו כאן הערב לחגוג את סיומם של חייהם הקודמים, לברך ולאשר בשמחתנו, בהקשבתנו והשתתפותנו, שכבר עשיתם, בשירתנו ובמחיית כפינו, את תחילתם של חייהם החדשים וביתם המוקם לנגד עינינו. מזל טוב. הורים יקרים, עכשיו כמה מילים להורים. יש לנו פה תרגום, איפה תרגום? אני תקע. בא לפה.